אנחנו עושים סופלי שוקולד. עם סופלי שוקולד צריך חבילת שוקולד מריר, חצי כוס שמן, שתי ביצים, וחבילה של אבקת שוקולד. שלב ראשון זה להעמיס את השוקולד. אז אנחנו לוקחים שוקולד לתוך אפיר, סיר קטן או צפצף גדול, שוברים את השוקולד. אחרי שגמרנו להעמיס את השוקולד, אנחנו עושים בקערה נפרדת, לא ביחד. אנחנו פותחים את הביצים. אחרי ששמנו את הביצים, פתחנו אותה, אנחנו פותחים את ה... שמים את ה... בתוך זה ביחד. טוחנים קודם את האבקת סוכר עם הביצים, מערבבים את זה כאילו. עכשיו אחרי שטחנו, כאילו ערבבנו את הביצה עם האבקת סוכר, אני מוסיפה לזה את השוקולד. עכשיו צריך לעשות את זה, לטחון תוך, כאילו תוך כדי, כדי שזה לא יבשל את הביצים כי השוקולד עוד חם. אז צריך לשפוך בתוך כדי לערבב את זה. אז עכשיו נעשה את זה. הבלילות ביחד, של השוקולד ושל הביצים, וערבבנו אותם. אני מוסיפה כוס קמח מערבבת ביחד את השוקולד עם הקמח, שלא יהיו גושים עד שזה יהיה חלק ככה. ועכשיו אנחנו בודקים רק שלא נשאר קמח מסביב, ככה, למטה, טוב טוב. זהו, הבלילה מוכנה. עכשיו אנחנו רק צריכים לשים אותה במאפינס, בכוסיות. ולשים בתנור. אני מחממת עכשיו את התנור לבערך 180 מעלות, 200, משהו כזה, שזה יתחמם עד שיהיה מוכן, שהוא יהיה חם, ואז נכניס. אנחנו פותחים את הכוסיות של המאפינס בשביל לשים את הבלילה בפנים. אני לוקחת אחד ואני לוקחת מצקת קטנה, לא גדולה, ואני שמה, זה בערך, נראה לי, בוא נבדוק, זה נראה לי מצקת בכניסה בלי שיהיה נזילות. נשים את זה עכשיו לתנור, 12 דקות בדיוק, נפעיל את הטיימר וזהו, אנחנו נשים. זה מוכן. לוקחים סכין ומכניסים באחד מהם, הוא אמור לצאת רטוב. עכשיו יש כאלה שלא אוהבים שזה רטוב ממש, אלא שזה יותר אפוי, אז אפשר להכניס לעוד דקה, 2-3. טוב, זה כבר יותר רפואי מקודם, אבל זה עדיין נוזלי, כמו שאנחנו רצינו את זה.